הייתי הולכת ממש לאודישנים הרבה. כאילו הייתי תמיד כזה במטרה. חוזרת מבית ספר, אוכל 2 ביסים מהשניצל, הולכת לצופים, הולכת חזרה של להקה, מתכוננת בלילה לאודישן, עושה, כאילו... כי מה רצית להיות? שחקנית. תמיד חייתי את זה, תמיד הייתי בלהקות נוער, תמיד התכוננתי לזה. התכוננת לרגע שלך? כן. אלה אכן תמונות ראשונות מפסטיבל 5 לסלומן. הישר מבלוג בלי רסן, הבלוג הכי אהוב ומרתק בשטח. את מזמן אותו? סוס טרויאני. אמרה זאת עם הפלטה בפה, תביא את התמונות שצילם. בחיים לא. שושן. אם אתה לא יוצא עכשיו מהחדר שלי, אז הצילום שלך זה שום דבר לעומת הסקופ שאני הולכת לפרסם בבלוג שלי. תביא לי את התמונות, את לא רוצה לדעת מה אני אעשה לך, שושן. בואי נעשה עסק. אני אתן לך רעיון בלעדי איתי, משהו שיוכלו לצטט את הבלוג שלך בגיא פינס, בסדר? תביא לי את התמונות. בוא נחשוב. רעיון מלוקק שאין בו כלום לעומת שערורייה שעלולה להפיל עסקה של מיליונים. מה שחשוב באדם זה I need juice. מה? I need juice. את need juice? I need juice. המעריצים שלי רוצים מיץ, רוצים שערוריית שעבבה, וזה בדיוק מה שהם הולכים לקבל. בסרט. אני לא ממש טיפוס של סנטימנטים. סליחה. סופי! סופי! זה להגיד את הברור מאליו, רוי. אני סוחטת אותך, ברור שאני מקבלת את כל מה שקשור לשידורים, סקופים, רעיונות. תן לי ערך מוסף פה, ג'יסס. איזה אנשים צריכה לעבוד. יש לי את זה. שתשפיל את מני עד עפר. כרגיל, אשת הברזל פה לידי ישר לקחה כל הרמה האישית, אם אפשר בכלל לקרוא לזה רמה. שון, בפעם השלישית ברציפות, אליאנה תנהר! שלמות, מרעתי על הבוקר! וזה גודל! בעצם מובילה, איך זה מרגיש? יש בטירוף, קצת ישנתי בלילה, כן. כן, לא יודע, זה מלא אחריות. איך מתכוננים צמים? חדר כושר, מה? יונתן שאני התאהבתי בו אף פעם, יש לך חלקה. אתם אוהבים אותי? שמענו אתה רוצה להיות טייס? שאני אגדל. שתדע. למה דווקא טייס? כי זה מגניב, זה לעוף. יותר קל לדבר עם מישהו חדש ועובר את זה, ולא עם חברה דווקא שמכירה אותך המון שנים? כן, מכל הכעסים בין השפיות לשינה
אם אני רק הייתי יכולה לחבק אותך עכשיו ולהגיד לך כמה אתה... למה התרנגולת חצתה את הכביש? שושן, באמת, אין לי כוח לזה. כדי שאני אוכל לעשות חיקוי שלה. מה זה אמור להביע? אתה תמצא בעצמך את הדרך סגרת החמתית. תרנגולת! מי יצליח להביס אותך? טוב, זה סיפור מלפני תקופת גליס. זה היה בסוכות, הייתי חולה, הרבה חום. יונתן התעקש להישאר איתי בבית, במקום ללכת עם כל הכיתה בסוכות. אמרתי לו שברור שהוא הולך עם כל החברים שלו, שאני יכולה לשרוד ערב אחד לבד. שיש לנו את כל החיים להיות ביחד. בסוף הוא הסכים. כשהתעוררתי, הייתי סוכה באמצע הבית. הכל עם שחק ושוטים. באמת הכל. הייתי בטוחה שאני יצאה מחום. נכנסת לסוכה. יצליח להביס אותך. פסדת כמוני. שמרלי. She